נה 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 נה, בוא נאכול על התרנגול הזה של שבשבת, חולה עליו. ערב טוב לכולם, לצופים בבית. הלילה ומחר אנחנו צופים מזג אוויר גשום. לא נורא. בוא'נה, מי זו? בוא נסתכל על התחזית מה קרה לך? זאת חלי וקסלר. וואלה, תראה מה זה, ממש בחורה ברמה ברומטרית. כן, שמענו על החזאיות האלה. וכמו הגשם. היום פה, מחר שם, ותמיד נשאר אחריהם בוץ. אבל לא, אתי, זה משהו אחר, סתכלי עליה. תראי איך היא מצביעה על הגלים. וואלה, ממש מכניסה סטייל למפה. תראה איך אני מצביעה על המחווה. ממש מכניסה סטייל לשקשוקה. איזה פרגית, איזה חוכית, איזה חוגלון. שם אנשים תראה, ואני יכול לארגן לך איזה רוף על האש. לא, ססי, אתה לא קולט, הפעם אני נפלתי חזק, סתכל. זאת אהבה ממבט ראשון. אבל שמש, זה לא מבט, זה חדשות ערוץ 2. נו באמת, מה זה הפסקת חשמל הזאת עכשיו? זה שמש! מה אתה רוצה עכשיו? שמישהו יביא לי פנס! מה אני אביא לך? חבר'ה להירגע. שמש. אתי. נו, שמישהו יעזור לי! אני באה! חבר'ה, הכל בסדר, שבו. זה הפקק הראשי של חברת החשמל. בואי, אתי, את לא תאמיני, זה הפקק הראשי קפץ. זה בגלל המכונת הרזיה שתן צרכנה. מה הוא קנה, מכונת הרזיה? סופר סי 2000, אל תשאל איך מצאתי אותו, אתה לא מאמין, כולו עם אלקטרודות על הגוף. אני מצטער על ההופעה האינטימית שלי. לא, זה בסדר גמור. נורא יפה לך החלוק. גם לי יש חלוק כזה בבית. אני משתמש בו יותר בתור כיסוי לאוטו. רד ממני. אתי, יש לך טלפון של חשמלאי. אני נורא מפחד שזה יקרה לי עוד פעם. אל תפחד, חמודי. חוץ מזה, חשמלאי לא יעזור לך. אתה צריך טלפון של מומחה לתחנות כוח גרעיניות. פתיחת חמור, אני כבר אסתדר בלי העזרה שלך. רק אל תתפלא אחר כך ואל תאשים אותי אם שוב פעם ייפול לחשמל בכל הבניין. היסטריית הטוטו נמשכת. השבוע מגיע הפרס המצטבר ל10 מיליון שקלים, אחרי שבשבוע שעבר לא גרף איש את הפרס הגדול. אהלן. מה זה שמש? פתחת ספרייה? לא, מה קרה לך? זה הקלטות של חלי וקסלר, מגישת התחזית בערוץ השני לדורותיה. אני כל הלילה ישבתי לראות את זה. ממש אוסף מגוון של לבחר יצירותיה? כן. מאיפה השגת את זה? מגנזך הערוץ השני. בן דוד שלי עובד שם, בארכיב. הוא מגייץ את העניבות של יעקב אילון. יש לי משפחה מוכשרת. מה קרה לך? בדודה שלי הייתה ספרית של דליה מזור, עשתה לה פן שנים. עד שחלי וקסלר הגדירה מחדש את גבולות המקצוע. מה, לעמוד לימינה של המפה ולא לשמאלה? אל תזלזלי במפה, זה מפה סינופטית, מאמי. וחוץ מזה, אני רוצה להגיד לך, קחי דוגמת הקלטת הזאת, כן? אביב 95. מאמי, זאת קלאסיקה, זאת קלטת לאספנים. אני אומר לך, אין. סל שחילה, אופלה, מי זאת הקוזינה? מה קרה לך? זאת איבונה קלוק, דוגמנית העד. אני מתחתן איתה עכשיו. בטח, תזמין כבר אולם. תגיד לי, מה אתה רוצה מססי? מה? מה, להתאהב בחזאית זה יותר נורמלי בעיניך? אתה הרי בדיוק כמוהו. מאוהב במישהי שאתה לא מכיר ולא מעז לעשות שום דבר בכיוון שלה. שמש, יש לי רעיון. אולי אתה תתקשר לחלי וקסלר ואני אתקשר לאיבונה. זה רעיון מצוין, אבל למה אתה חושב בקטן? לך על גדול. תתקשר ישר לקלאודיה שיפר. חלי, היי, מה שלומך? לא. חלי, מה? חלי, מה? חלי, מה העניינים? מה? אהלן חלי, זה... את זוכרת אותי, היינו ביחד בטירונות. היום אני אלוף משנה, שין. זה גרוע, בוא'נה, מה קורה איתי, נו? אהלן חלי, אהלן, חברת החדשות, שלום. שלום, אפשר לדבר בבקשה עם חלי וקסלר? אני מקווה שזה לא עוד מישהו שפתאום נזכר שהוא היה איתה בטירונות. לא, מה פתאום, אני גיסתו של דני רופ, חייבת... אז בסדר, אני מעבירה אותך. יופי, תודה. הבלה. הלו? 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 חלי? מי זה? חלי, מה נשמע? אהלן! כן, לא תגיד לי אהלן, חברים נהיינו פתאום. תביא את המשאית עם הקרמבואים שתביאה לפה מיד. אני תקוע בלי קרמבואים. מי זה? פינוח חדש, כן, באימפריה. קרמבו, פרפה קרמבו, משהו הולך להיות. אנשים לא הפסיקו לדבר על זה. מה, איפה הייתי? אמרתי לך שאני חוזר תוך שעה. די. תגיד, ססי, מה עם הטלפון של איבונה? את האמת שיש לי אותו כבר מזמן, רק שאני לא יודע בדיוק מה להגיד לה. מה יש להגיד? שלום, אני ססי, הייתי רוצה להכיר אותך. לחכות עד שתסגור לך את הטלפון בפרצוף.
ולחזור לעבודה. סתם, לא יודע, אני צוחקת. באמת זה נכון, מה בחור כמוני יכול להגיד לבחורה כזאת? האיבונה הזאת היא בחורה מהסרטים. אז עם בחורה מהסרטים, צריך לדבר כמו שמדברים בסרטים, לא? מה זאת אומרת? איזה סרטים יש לך בבית? יש לי כל מיני. יש לי קסנדרה לוהטת אחד, 2, השלישי טנצר לקח. מהרביעי אני מחכה כדי לא לדלג על השלישי, ואז לא להבין את העלילה. טנצר מניאק. ומה יש אצל ההורים שלך? אמא שלי יש לה כל מיני סרטים רומנטיים כאלה, של ג'ורג' עובדיה, נורית, שרית, כאלה. אתה יודע שיונה אליאן וססי קשת הכירו כשהם עשו את נורית? אם אני יודע, על שמו קראו לי ססי. נו, אז תסתכל בסרט ותקבל ממנו השראה. מאיפה אתה חושב גנדי קיבל את ההשראה על עצום? הסרט גנדי. ומאיפה מרי פופינס קיבלה את ההשראה על העוף? גם הסרט גנדי? תעשה לי טובה, לך תביא סרטים. נו, לך. אהבה היא כמו ים, ללא גבולות. ססי חמוד, אל תהיה עצוב. בסוף משחררים את וילי. אני ססי קשת, כמעט התבלבלתי. אנא אפנה ואנא אבוא, אין לי אדם שימצא לבבו. מה, זה בלט הספר שירים של ביאליק? זהו, מספיק, יש מספיק משפטים כדי להתחיל עם איבונה. ססי, שמע, תחשוב שנייה טוב, אני פונה לאדם שבך. אישה זה לא צעצוע. מה איתך, אתה לא מתקשר לחלי וקסלר? התקשרתי כבר, ענה לי המענה הקולי. המענה אמר שצפויה קרה במקומות הנמוכים, אז תיזהר. אם אז אני מתקשר. אתה יודע מה? גם אני. ססי ושמש מתקשרים לבחירות ליבם. הלו. שניהם משתמשים במכשירים סלולריים. כן, לא מכירה אותי. לססי זה עולה 3 שקלים ו40 אגורות לדקה. אני עובד בענף המזון. ולשמש זה עולה 2,700 שקלים כי הוא חייב לי משכורת. רציתי רק לקבוע פגישה. ולאתי זה לא עולה כלום כי אין לה למי להתקשר. ביי. אתי, אני מאוהב. הלו, טנצר. היי אתי, מה שלומך? ברוך השם. נראה לי שהשבוע אני ממלא 8 כפולים ו2 משולשים. וואלה, איזה השקעה. יש משחקים קלים השבוע, נראה לי שאני הולך להביא את השחייה. יש בעיה אחת. מה הבעיה? את יודעת, המזג האוויר עם האלניניוז, את יודעת, לפעמים הוא מוריד כזה גשם שמתבטלים משחקים, ואז כל הטופס הזה לא שווה כלום. רגע, אם מתבטל משחק זה איקס, לא? כן, אבל ביום שתדעי איפה מתבטל משחק ומתי מתבטל משחק, אז את תהיי מיליונרית, את יודעת את זה? אפרופו מיליונרים, תגידי לי, מה עם האדון שמש או נאסיס? הוא עסוק כרגע. אהלן חלי, מה שלומך? את נורא עסוקה? לחץ ברומטרי, כמו נורא התעצבנתי, ראיתי דני רוב בטלוויזיה, לא היית. מה שאני באמת מרגיש עכשיו זה שאנה אפנה ואנה אבוא. ושאין לי אדם שיפתח לבבו. התגעגעת אליי? אני רק שומע את הקול שלך, אני נהיה גבה גלי. ססי, אף פעם אף אחד לא דיבר אליי ככה. מה שבאמת הייתי רוצה עכשיו, ועם רוח הים שוב לרוץ בין ארבעים. מה, בכית ממי? כמה מילימטרים? ואולי חיות מחדש את רקמת הלבבות. ססי, אתה מדהים. אז מה, קלי, נלך לסרט היום? מה, הולך להיות גשם היום? מגניב? לא, נלך לקפוץ בשלוליות. כן, אני ואת, שנינו. סגרנו? גדול, ביי. שנינו יחד, תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות. עיר בגשם שחה לנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. בא הברק והצית את כל האופק, עם גדול קיבע את הברק, פחד פתאום החליש בי את הדופק. איזה מזל שאחזת בי חזק. שנינו יחד, תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל השלוליות.
שמש לא חזר מהסרט? כנראה שהולך לו. עלק הולך לו. היא בטח ברחה לו, הוא מתבייש לחזור. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדברים על כל השלוליות, וואו, עיר בגשם, סך לנו ככה, אני כל כך מאוהב, חבר'ה. אז מה שמש? איך הלך עם חלי? רחל בשבילך, רחל. למה רק הקרובים קוראים לך לי? כן, אסתר. תזכור מה שאמרתי לך על חזאיות. הן נכנסות לך לחיים כמו הוריקן, ואחר כך זרקות אותך כמו ג'ריקה. נראה לי שמישהו פה מקנא, אה? שמש, מחר תשאירי את המקום ריק לכמה שעות. נפגש פה עם איבונה. עם הפוסטר, יופי. תשמע, תזהר לכמת אותו בשעת השימוש, אה? שמש, אפשר דקה איתך במחסן? בטח, מאמי, זה שאני יוצא עם חלי זה לא אומר שאנחנו לא יכולים להמשיך להיפגש מדי פעם במחסן. להפך, אני מאוד מעודד את זה. אני מאוד אוהב מחסנים. ראית מחסן של כאילו? שמש, שב. בבקשה. חשבתי שהשבוע נמלא יחד טוטו. אז ככה קוראים לזה, אה? לא די, באמת. מה? יש בליגה מחזור קל. ואם ירדו גשמים היסטריים, יכולים לבטל משחקים, ואז נוכל לשים איקסים. ואיפה בדיוק תדעי איפה ירד גשם, באיזה משחקים יבוטלו? או, למישהו פה במקרה יש חברה חדשה שהיא במקרה חזאית. אז חשבתי שתוכל להגיד לנו איפה ירד גשם שיכול לבטל משחקים. כן, אבל היא לא מדברת רק איתנו, היא מדברת עם כל המדינה, יש לה את התוכנית, נה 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 נה, את הנגולת הזאת. גם על זה חשבתי. נו. רק לך היא תגיד איפה הולך לרדת גשם, ואתה תשכנע אותה להגיד בטלוויזיה שהולך להיות שרב. טה נה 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 נה. אני גאון. בוא'נה, יש לך ראש קרימינלי, אה? תודה. רגע, מה נראה לך שהיא תסכים לשקר בשבילי? אני לא יודעת, זה תלוי בקסם האישי שלך. מה זאת אומרת? גבר כמוך בטח יכול לעשות מה שהוא רוצה עם נשים, לא? כזה גבר, אני מוכנה לעשות בשבילך הכל. תודה, ממי. את יודעת מתי לראשונה התאהבתי בך? כשראיתי אותך מגישה את התחזית ואיך את מזיזה כזה את הידיים יפה ומצביעה על המפה הסינופטית והשקופיות. לא, זה פשוט מקסים בעיניי. זה ישר כל האישיות שלך יצאה החוצה. תגידי לי עכשיו, בקטע שאת אומרת תחזית, אז כאילו, אתם אומרים משהו שאתם יודעים או סתם אתם נחשים, כאילו? לא, אנחנו מקבלים תשקיף, וזה מה שאני אומרת. והתשקיף הזה זה לא שמוע. כי אני רוצה לארגן איזה קומבינה שנארגן את התשקיף ליום שבת. לא, זה הלו? דני, זה דני רובין. דני, מה נשמע? אלימי? דני, אני באה. שם יש מצב חירום, אני צריכה ללכת אל ניניו. אבל לא דיברנו עוד על הקומבינה. אנא אפנה ואנא אבוא. לא, זה לא טוב. אנא אפנה ואנא אבוא. לא שמתי מספיק דאודורנט ואפטר שב. שנייה. ססי? ססי? איבונה? ססי, זה אתה? אני נורא מתרגשת. בוא נדבר קצת לפני שאני מסתובבת. אתה בלחץ? כן. אני לא יודע מה להגיד לך, אני מרגיש שחיינו הם סימן שאלה. וואו, שכחתי כבר איך אתה מדבר. די, אני מסתובבת. אתה מוכן? כן. 3, 4. לא, זה מאמין. בוא, אל תדאגי, אני רק שנייה מטפל בעניין. בטח הם נורא פה. אני מפחדת מהחושך. תחבק אותי. איזה גבוה אתה, לא היית כזה גבוה בטלפון. אתה מרגיש כמוני? כן. הופה, שלום לך, עניינים? ססחי, איך היה אתמול עם איבונה קרוגליאק? לקחת את זה קשה? איזה קשה, היה מדהים. תראה, אפילו השאירה לי פתק. פשוט הייתה חייבת לעזוב לפנות בוקר כדי לתפוס את המטוס לתצוגה בפריז. פריז. ססי, הייתי בכל העולם, הכרתי אומנים וכוכבי קולנוע, אבל אף אחד לא העניק לי לילה מרגש שכזה. אתה הגבר שחלמתי עליו תמיד, שלך לנצח איבונה? אתי, את חייבת לתת לי עכשיו סתירה וכוס מים. אין בעיה, רק מה קודם? את עזרת לו לזייף את הפתק הזה? בואי נססי, שיחקת אותה. יאללה. ואתה, אדוני, דיברת עם החזאית? לגבי הקומבינה שלנו? אני עוד עובד על זה. רק תזכור שמי שלא עובד בערב שבת, אוכל אותה בשבת. אוקיי. הטלפון שם. בסדר, נתקשר אחר כך. עכשיו. מיד. כרגע. תוך כדי. אמש. השתקד.
הלו? הלו? חלי, איזה שמש. התגעגעתי אליך. תשמע, אני צריך שתעזרי לי באיזה קומבינה. קומבינה? חבר'ה, הנה עכשיו שקט, טוב, שקט, תחזית. בטוח שהשתכנע? אל תדאגי, עכשיו תראי מה זאת אהבה. כן, אני מתה לראות. ערב טוב. למרות כל התחזיות על שלגים, ברד וגשם כבד, השבת דווקא תקראו לנו למרות הכל. שרב כבד אפילו. במיוחד בחיפה, בירושלים, ובעיקר באצטדיון טדי. ככה שאני מאחלת לכולם סוף שבוע של שמש. שמש. מה שרב? איך יכול להיות שרב? ראית מה זה? אמרה לי שמש! שמש, סליחה, חבר'ה, קדימה למלא, לא להתייאש, חבר'ה, אז לא בוטלו משחקים, לא קרה כלום. בסך הכל זה מחזור קל, קדימה למלא תפסים. היא אמרה לי שבחיפה ובירושלים הולכת לרדת מבול במיוחד, את מבינה? מה טוב. רגע, בוא נראה מה נשאר לנו. בוא נראה. 5 ביטוחים, 7 כפולים, ו3 משולשים. מושריקסים! בוא'נה, זה לא בעיה בחנות, 5 מיליון לך ועוד 5 ימים באים הקריבים, אני וחלי וקסלר, הופה. לא, רגע, מה איתי? מה אתה חושב שנתקע פה בגשם? מה פתאום, אני אדבר איתה, נסדר רביעייה עם דני רופ. יאללה חבר'ה, קדימה, למלא. חבר'ה, מי שזוכה, קבל על חשבון הבית שקשוקה בסיבוב בחזקה, יאללה. כאן באצטדיון טדי, בניגוד לכל התחזיות, מזג אוויר חם ויבש מאוד. בית"ר מנצלת את השמש כדי להוביל 3-0. שמש, אתה כזה פושקון. אתה יודע שאני חייבת לך פשוט המון תודה. על מה בדיוק? מה זאת אומרת? בזכותך קיבלתי קידום. אני החזאית היחידה שאמרה שהולך להיות שרב באזור, היחידה. אתה תופס את הממדים של זה? אני מועמדת לפרס שפשב הזהב בצרפת. ואני מועמד לבליעת הכספומט בארץ. קולטת 5,000 שקל, השקענו בטופס הזה 5,000, איך אני אמשיך עכשיו? האמת היא שאני באמת לא רואה איך זה ממשיך בינינו. מה? שמש עבר ענן בינינו. מתי עבר ענן? אני עברתי פאזה בחיים. אני התקדמתי. אתה נשארת באותו מקום. סליחה, כל הפאזה הזאת שאת עברת זה בזכותי, הכל זה קומבינה שלי, על מה את מדברת? את ניצלת אותי ואת זורקת אותי, כאילו זה הקטע שאני נצל בעזרו? אל תגידי לי, שיסתכלו אנשים עד מחר. תלכי, את לא מאיימת עליי. תלכי, את בין כה אף פעם לא יודעת את התחזית. הנה, זאת עם התחזית. מה העניינים, שמש? מה העניינים? מה אני אגיד לך? את החזאית פה, ממי. כמו שאמרת, נכנסה לי לחיים כמו הוריקן ועכשיו כואב לי הג'ריקן. איך אתה מרגיש עכשיו? מעונן חלקית עם חשש לשיטפונות. אתה יודע, שמש, אני קצת מצטערת כי אני מרגישה שהכל קרה באשמתי. שטויות, בין כל היינו מתאימים. נכון. אני סיימתי את דרכי עם המכונה הזאת. זוז. הייתי רוצה להטביע את יגוני בפסטרמה. למה, מה קרה עם המכונת הרזייה שלך? היא מקצרת כל הזמן. גם את החיים שלי היא מקצרת. ועוד אחרי מה שהיה ביום רביעי בלילה? מה היה ביום רביעי בלילה? מה היה ביום רביעי בלילה? כל הלילה נפל החשמל בבניין. כאילו שאתה לא יודע. לא, אני לא יודע מה אתה צועק. אני חשבתי ססי נשאר פה לבד, היה לו בליינד דייט, לא הייתי פה. ססי, בליינד דייט? כן. בואי ננמר שלי, חיה טורפת שלי. ספר לנו, לא דיברנו, מה היה מבונה קלוגי הקקר? היה נחמד. נו. היה בעיקר הרבה חושך, ודיברנו. אז היא לא ראתה אותך באמת, אה? לא. כנראה שרק ככה יכול ללכת לי. שטות, אל תהיה מבואס. גם אני נשארתי לבד. שמש, אתה לא לבד, יש לך אותי. גם את אתי, וגם את אנסר. אל תדבר בשמי. אני יודע, אבל שאתה לא יכול לשכוח איך אני וחלי הלכנו יד ביד. שניכם יחד? כן, תחת מטריה אחת, מדלגים. שניכם מדלגים? כן, על כל השלוליות. תלגת גשם צחק החיים יפים. כדאי לכם לחיות. איזה מזל, ירד פתאום החושך. איזה מזל שלא עבדה המנורה. איזה מזל שאכלתי עוד ברדוניה, איזה מזל שגם מעפתי את המכונה. חלי, חצי דקה לשידור. חלי, מה קרה לך? לראות מנגנים את השיר שלנו ברדיו. החיים יפים, כדאי
לכם לחיות. היי, היי, מי זה ססי? ססי. בגשם סחה לנו ככה, החיים יפים. כדאי לכם לחיות. איזה מזל, ירד פתאום החושך, איזה מזל שלא עבדה המנורה. איזה מזל שאכלתי עוף ברבוניה, איזה מזל שגם מעפתי את המכונה. החיים יפים, כדאי לכם לחיות. שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל פשלוליות. עיר וגשם סחה לנו ככה, החיים יפים, כדאי לכם לחיות. איזה מזל, החלטתי לגשת אל הצגת הקולנוע השנייה. איזה מזל, התחיל לרדת גשם, איזה מזל שלא הייתה לך מטריה. איזה מזל, הכרתי את פניך. איזה מזל, חייכת אליי פתאום. איזה מזל, הצעת לי ללכת יחדך. אמרת יש מקום, שנינו יחד תחת מטריה אחת, שנינו מדלגים על כל פשלוליות. עיר וגשם סחה לנו ככה.